שמי קים, קים לינדי, ואני מנכ"לית של חברה שקוראת IP Resources. בגלל זה באמת Resources של Intellectual Property בשביל אנשים פה בארץ. אני הקמתי את החברה יותר מ-10 שנים, ולפני זה אני הייתי מנכ"לית של רנקון בשוק, שזה אחד מהמשרדים הגדולים של עורכי פטנטים, ופטר פוקס הנאמן, שזה מזל עורכים. ומה שאני ראיתי, שאני הייתי בתפקידים האלו, כשחסר פה בארץ איזשהו ארגון בשביל באמת לעזור לחברות לשמור על הקניין הרוחני שלהם. והיה כל מיני דברים, כל מיני עמודים שאני ראיתי, שבניתי את העסק, ואחד מהם זה אסמות, זה עם חברות צריך כוח אדם בפטנטים, הם לא יודעים לאן לקחת את זה, אז אני חוסמת את החור הזה, אני עוזרת לאנשים באמת לקבל תפקידים בתוך חברות, ואני חוזרת לחברות לבנות את המהפכה שלנו. ואני עושה את זה גם בעניין של הפרסונל, וגם בעניין של הניהול של קניין רוחני. והיום זה ממש אחד מההרצאות כשאנחנו מדברים על מה לעשות, איך לחפש אם יש בתוך חברה איזשהו בן אדם עם רעיון, איך באמת יודעים כשהרעיון הזה יכול להיות פטנט, מה צריך לעשות. ופה יש לנו שני אנשים ממש מומחים בתוך הנושא הזה. אנחנו נדבר פה על פטנטים, על חיפוש פטנטים, על חיפוש פטנטים יעיל. We call these people doing this, if they do this more than 30% of all the citations from one entity, we call this one a shark. How does a shark look like? Telephone at the IR, you can see the other side.